בוא נה, אחי, איזה כיף זה שבועות, בלי כל הסבל והמוגלה של כל הפרות, יו, איזה כיף, תראה מה יש לך פה. זה מטורף. בטח, יש פה סויה, אורז, אגוזים, שיבולת שועל, והערכים התזונתיים של זה בכלל מצוין. על העוגה. אני יודע, תראי איזה שווה זה, תראי כמה שפע יש לך כאן. איזה עוגה זאתי? זו עוגה גבינה טבעונית, ואף רגל או אימא לא נרצחו בשבילה. נטלי, תביא חתיכה. מה, בא לי גם. אך, איזה עוגה. כי הם לוקחים את העגל ולוקחים את החלב ואת הפרה שמים ברכפת. זה מאוד מעציב אותה. הכי קטע שאני לא מבינה איך הפכו את חג הביקורים, שזה חג של תנובת השדה, פירות, ירקות, גנים, אתם יודעים? לחג החלב. שיקרו לנו, כאילו. בטח, כל היום. פרסומות רק למוצרי חלב, לכל כל הדברים האלה. ואת רואה פרסומות לפירות וירקות? אני לא רואה. לא, יש רק שלושה מוצרי חלב ביום, וכל בן אדם שני עם סרטן היום. תכלס, איזה פריירים אנשים מאמינים לשקרים של תעשיית החלב, של מועצת החלב. כל הרפתות האלה מלאות בחרה, עטינים מפוצצים במוגלה, כזה גועל נפש. לא מצליחה להבין את זה, אפשר כולה לפתוח את הראש. די לשקרים, שאנשים הפסיקו להיות פריירים. תראו איזה שפע מדהים, יאללה, כולם חוגגים טבעוני. אתה רוצה? סליחה. תעברו לטבעונות ולא צריך לפגוע באף בעל חיים.